כאן אני נעם סגל, ואל תשכחו לשים לייק ועוקב. כן, בואו נשים נעני. אנחנו כנראה נעשה בסרטון היום איזה, בוא נגיד 4 משחקים. יאללה, מתחילים. קח את הטבע, פוקו. פה לא זז, קוראים לו בעברית. מת. אתה רוצה גם למות? כמעט מתתי. וואי, אני פול דמג'. עכשיו עליתי מלא דמג'. טוב, אין לי כוח. נו, אני מת. תודה רבה, פוקו. מתים. אתה מטורף. הנה, הוא מת. נשארנו את ריקו וקרב מאחרים. לא, אני מת, לא אמין. כן, ריקו, תמות. לא להאמין, היינו מקום שלישי. טוב, לפחות קיבלנו. זה חבר. טוב, לא משנה, אני אצרף אותו. עד גדולך. נו, באמת אתה במשחק? למה אתה מצרף אותי באמצע משחק? טוב, לא משנה, נצא. נמחוק. נעשה 4 סרטונים, כן. טוב, עדיף שנעשה. כן, 4. יאללה. מקווה שאני ארוג. יש כאן את נעני. לא, זה נעני. עוד, יש לפחות הדג איתנו. נו, תזוז! תודה רבה. מורטיס מת. B8 מת. הנה קולד הולך למות. קולד מת. עכשיו זיגי מת. עכשיו אמז מת. מתה. עכשיו מקס אומת מתה. מקס מתה. עוד שנייה מורטיס מת. די, מת. נעשה 4 סרטונים, זה הכי טוב. נעשה 5 משחקים, כן. הנה, כך קרו. נו, מה? זאת מקס? לא, זה לא, זאת. רגע, זה לא דני דגם שסתם שיקר. כתוב שם עידן. טוב, הוא קרא עידן דגם, קרא לו באנגלית עידן. דגם. לא, דיינמייק הולך. אימא'לה, מה זה דיינמייק? הוא מטורף. צודקים. לא, אני מת מדיינמייק כזה.
כן, קרוא. לא להאמין. מקום רביעי. יאללה. כל רגע לקרוא. מה, דנה? תענו אותו. זה רוטנני הכי טוב. קורדליוס כאן, גם לי יש את קורדליוס, מה אתה מותר לי? לא להאמין איזה אולטי גרוע יש לנני. לא, נעשה רק הוא. אל תמות. אני חזרתי. אופה, כמה... קורדליוס. איזה קורדליוס מעצבנת. קורדליוס. מי זאת קורדליוס? נשאר עוד משחק אחרון להיום. יומין שקורדליוס סגרה אותי 2 פעמים. בוא נצא קלקה. ספייק מת. יאללה, בוא נמשיך. משחק אחרון נשאר לנו להיום. לא, מי? לא ראיתי את אדגר בכלל. לא. לא, אנחנו קרב מכריע. לא הפסדנו. מה אכפת? לפחות קיבלתי. אז זה היה להיום הסרטון. אל תשכחו לשים לייק ועוקב. אז ביי!